דפנה מאיר, בת 38, אם לשישה שנרצחה אתמול באותניאל לעיני ילדיה ובאה היום למנוחות בירושלים. בשעה 4 נטל סכין לחיתוך בשר ממטבח ביתו. מורד הבחין בדפנה כשיצאה לחזית הבית, רץ לכיוונה ודקר אותה בבטנה לעיני שני ילדיה הקטנים. רננה מספרת היום לחברים שאימה אחזה בסכין, השאירה את הסכין בתוך גופה ומנעה מהמחבל לשלוף את הסכין ולדקור את שאר הילדים. דפנה לשלי, תודה על כל רגע איתך. קשה לי לחשוב שלא נצחק יותר, לא נריב יותר, לא נשב ביחד לשתותי ב-12 בלילה. קשה לי המחשבה שלא תלווי אותי לחופה, לבקום, לחדר לידה. איבדתי לא רק אמא, איבדתי את אמא שהייתה חברה הכי טובה שלי. דפנה, אחות בבית חולים ומטפלת בבעיות פוריות, סייעה לנשים להרות ולהביא ילדים לעולם. טיפלה בלא מעט טרגדיות של אחרים. עכשיו זה הגיע אליה הכי קרוב שיש. משאירה לבד את נתן, רננה, עקיבא, אהבה, נועה, יאיר ויניב.